אז מה קורה חברים וברוכים הבאים לסרטון החדש בערוץ שלי. בסרטון של היום נתתי פשוט לאנשים רנדומליים באומיגל לבחור לי את הפיקים בדראפט. קדימה, בואו נתחיל. זה מספר? ארבע. אתה ארבע ו? שלוש. סגור. אז יאללה, בואו נתחיל בעצם את הדראפט שלנו עם המערך האהוב עליי. 4-3-2-1 ושתי הבחירות הראשונות שלוש... אוקיי, אוקיי, זה טוב, זה טוב. אוקיי, שתי הבחירות הראשונות שלנו היו 3 ו-4, אז אנחנו נתחיל עם דיניו, שהוא בחירה מספר 4 שלנו, כמובן שנבחר אותו, והחלוץ המרכזי שלנו, מספר 3, הולך להיות גריזמן רגיל. אוקיי, זה לא כזה נורא, לא כזה נורא, ניקח את זה. אוקיי, 3. אתה 3 ו? אני 8. בין 1 ל-5. בין 1 ל-5, כן. 4. טוב, אז גם החבר'ה האלה הביאו לנו את אותם מספרים 3 ו-4, אז בואו נראה מי בעצם יהיה ה-CF הימני. זה הולך להיות מספר 3, חולית, 91, אוקיי, אנחנו ניקח את זה, we take it. אומנם היה פה גם קרויף, אבל בסדר, ניקח את זה. וה-CF השמאלי, מספר 4, הולך להיות קנטונה. אוקיי, עוד פעם פספסנו את קרויף, אבל קנטונה, לוקחים, וואלה לקחנו. בינתיים עד עכשיו הדראפט נראה נפץ. כל אחת מספר אחר. אני 3 ו-4. טוב, לא יודע למה משום מה עד עכשיו כולם בוחרים את 3 ו-4, אז אנחנו עוד פעם נלך על המספרים האלה. מספר 3 בסיים הימני שלנו הולך להיות ג'וד בלינגהאם. אנחנו ניקח אותו, זה פיק מצוין. ומספר 4 שלנו, האמצעי, הולך להיות... וואט? 82, לא יודע מי זה, לא מעניין. ניקח אותו, כי למה לא? 3 ו-2. סגור. טוב, אז סוף סוף גיוונו במספרים, 3 ו-2, אז בואו נראה את קשר מספר 3 שלנו, הולך להיות גיורו. מספר 2, אנחנו ניקח את גיורו, זו בחירה מצוינת. ומגן ימין, אנחנו נעבור הלאה למספר 3. טברנייר, 82, ניקח את זה, זאת אחלה של בחירה. זאת אומרת, תן לי מספר בין 1 ל-5. יאללה, סלמתק. טוב, אז כמו שראיתם, החבר שלנו נתן לנו את מספר 5, מספר שלנו עד עכשיו, אז בואו נראה מי הולך להיות הבלם הימני, מספר 5, קולסינאק, W. תקשיבו, אני צריך שתתנו לי מספר בין 1 ל-5. אוקיי. תגידו לי אותו. 3. אז עד 2 והיא 3. אין בעיה. אז כמו שראיתם, שתי המספרים הבאים שלנו זה בעצם הולך להיות 2 ו-3, אז בואו נראה, בלם שמאל שלנו, מספר 2, הולך להיות יירו 90, אוקיי, זה מצוין. מספר 2, עכשיו אנחנו עוברים למגן השמאלי, בעצם מספר 3 שלנו, בואו נראה מי יצא. רוברטסון, אוקיי, ניקח את זה, סבבה, זה לינקים טובים, ניקח את זה. שומע, אני צריך שתן לי מספר אחי בין 1 ל-5. בין 1 ל-5, אוקיי, רגע, להגיד אותו? כן. 3. יאללה. אוקיי, אז השוער שלנו בעצם הולך להיות מספר 3. פליז יהיה, תנו לי שוער טוב לשער. מספר 3, פאולו ויקטור. W. ועוברים לרזרבות, אז בואו נקווה לפגוע לפחות פה בדברים טובים. צריך שתביא לי מספר בין 1 ל-5, רוצה להשתתף או לא? 4. 4, סבבה. את רוצה W. טוב, אז כמו שראיתם, שתי הבנות הנחמדות האלה בחרו לנו את המספר 4 ו-3, אז בואו נראה את הפיק הראשון שהולך לצאת לנו פה, מספר 4... מה אני רואה? נראה כמו סבתא שלי. סגר. אוקיי, מספר 4 ומספר 3 הולך להיות... דאם פריז 85, וואלה, נכנס להרכב, יש לנו את זה. בואו נעבור לבן אדם הבא. אני צריך שתביא לי מספר אחי בין 1 ל-5. 3. שלוש. טוב, אז כמו שראיתם, המספר הבא שלנו הולך להיות מספר 3 שוב פעם, אז בואו נראה אם הולך מספר 3 בפיק שלנו בדראפט. למפטי 86. וואלה, הוא אפילו טום על דאמפריז. יש לו גם את ה-LB, אז פשוט נשים אותו במקום רוברטסון. טוב לנו, בואו נעבור לבן אדם הבא. קיצור, אז רוצות להשתתף בסרטון או לא? יאללה. יאללה, אז תנו לי מספר בין 1 ל-5. 3. איזה מספר? 3, 5, רגע, 3 ו-5. סגור. טוב, אז כמו שראיתם, שתי המאות הנחמדות בחרו את המספר 3 ו-5, אז בואו נראה. הפיק הבא שלנו, מספר 3, הולך להיות...
ג'ואלינטון 86, אוקיי, אנחנו ניקח את זה, והוא נכנס לנו בינגו בעמדה של ה-82, טוב לנו, ובואו נראה את מספר 5, הפיק האחרון של הרזרבים. אוהו נאו ברוסקי. שומע, בא לך לשתות בסרטון? יאללה, בשמחה. יאללה, תן לי מספר אחי בין 1 ל-5. 4. 4? W אחי! יאללה, פיק הבא שלנו מספר 4, בוא נראה מי זה יהיה ליד רונלדיניו. לא מאמין לך. אחד ליד, לא יכלת להגיד שלא שהייתי מקבל את קרויף 95. אבל לא נורא, גם מרטנס זה טוב לנו, ניקח אותו לסופרסל. ויאללה, בוא נעבור לבן אדם הבא. מספר. 5. 4. סגור. טוב, אז כמו שראיתם שתי הבנות הנחמדות האלה נתנו לנו את המספר 5 ו-4, אז בואו נראה מי הפיקים הבאים שלנו. מספר 5 הולך להיות גרימלדו 87, אוקיי, ניקח את זה אחלה של סופר סאב. ומספר 4 שלנו הולך להיות ברונו פרננדש 90, וואלה ניקח את זה. יאללה, בואו נעבור לשלוש פיקים האחרונים שלנו. תן לי מספר בין 1 ל-5, תקשיב, אני צריך מספר בין 1 ל-5. לומר לך אותו? כן, כן. 2 אחי! 2 זורם, יאללה. טוב, אז כמו שראיתם, החבר שלנו בחר את מספר 2, בוא נראה מי זה מספר 2... דיאגו ג'אלו! מה הולך אחי? יואו, זיגזג זון! זיגזג זון! זיגזג זון! מה קורה חברים? כאן זיגזג זון בסרטון חדש, ובסרטון של היום אנחנו נעשה מלא קילים בפורטנט, נפוק פאמפ 200 ARים וכל מיני כאלה של זיגזג זון, כי אני גבר. אתה גבר, אתה גבר, אנחנו שתרמו אותך. תן לי מספר בין 1 ל-5. וואלה, 4. יאללה, הספרה הבאה שלנו מספר 4. בוא נראה מי זה הולך להיות, הבלם או המגן. לין הארט. דאבלי. מספר אחי בין 1 ל-5. מה, 1 ל-5? כן. 3. והספרה האחרונה שלנו, שבעצם השוער המחליף, מספר 3. פליז יהיה, תנו לי שוער נורמלי שיהיה לי בשער, כי זה דבר כדי שחסר לי. קונסיג לי! חרא של שוער, וואלה יש לנו שוער נוראי בשער. וואלה, אני מקווה מאוד שאנחנו נצליח לנצח את הדראפט הזה, כי בסך הכל הדראפט הזה טוב. כמובן, אי אפשר להתחיל בלי לבחור מאמן. פאולו סוזה! לטס גו, ניקח את פאולו סוזה! יאללה, היריב הראשון שלנו בדראפט, אנחנו הולך להיות פוסקי פלמס, לא יודע מי זה. יאללה, בוא נראה את הקבוצה של היריב הראשון שלנו, רוונה AC. בוא נראה את הדראפט שלו. פאבדול, רנאר, דה בריינה, זיקו, קפו, מסי, ויניסיוס, אמבפה, אינפורם. וואללה, יש לו דראפט מאוד מסוכן, ואנחנו נצליח אותו. יאללה, בואו נתחיל. אחד אפס ליריב. גריזמן מחזיר אותנו למשחק עם ה-1-1, let's go. קנטונה עם ה-2-1, let's go. אנטואן גריזמן 3-1. רונלדיניו עם ה-4-1, הוא עדיין לא יוצא. קנטונה עם ה-5, ברוסקי לא יוצא, מה עושים? קנטונה עם ה-6, תצא כפרה עליך, למה אתה חונק אותנו? חולית עם ה-7. או, הנה הפאוס של ברוסקי. האם עכשיו הוא יצא? והוא פורש, let's go, עוברים למשחק השני. יאללה, משחק מספר 2 נגד איתי סגיב. בואו נראה את הדראפט של איתי, בואו נראה. ביתר ג'רוסלם, אוקיי, בואו נראה את הדראפט שלו. קסיאס בשער, אופמקאנו, ונדייק, דומפריז, קנסלו, קמבינגה, פליניה, קרויף, זיקו, פיגו ואנסו פאטי. דראפט מסוכן, בואו ננצח אותו. רונלדיניו עם ה-1-0. ברונו פרננדז עם ה-2-0 עם הטרבלה.
גריזמן עם ה-3-0, איזה גול מטורף, וואו. חולית, עם הרביעי, הנה הפאוס של סגיב, והוא פורש, בוא נעבור למשחק השלישי. יריב הבא שלנו, נועים, טוב, יאללה, בואו נתחיל. גריזמן, עם ה-1-0. גריזמן, בחיבורים של רייקוביץ', 2-0. גריזמן, עם ה-3-0. חולית, עם ה-4-0. רונלדיניו, עם ה-5, אולי עכשיו הם ייצאו? והם פורשים, בואו נעבור למשחק הגמר. ובדעות לא הראיתי לכם את הקבוצה שלהם, אז היה להם את רייקוביץ', ספינזולה, מיליטאו, רמוס, רמירז, בלדה, אבימבה, ולוורדה, ריברי, מסי, פושקש ופלא. בואו נראה. יאללה, יריב הגמר שלנו, מתן 652. בואו נראה את הקבוצה שלו, סן חואן FC, בואו נראה את הדראפט שיש למתן. ואני אסתור לבשאר, גומז, קמפל, טריפייר, מנדי, דבריינה, זובוסליי, אריקסן, פושקש, דרוגבה וקרויף. וואלה, דראפט מסוכן, בואו ננצח את הגמר הזה. גריזמן, עם ה-1-0, לטס גו. אנטואן גריזמן, עם ה-2-0. רונלדיניו, עם השלישי. 3-1. נו, שער עצמי, למקתי, עם הרביעי. אנטואן גריזמן עם ה-5, והוא עדיין לא יוצא. קנטונה עם ה-6. ברונו פרננדש עם ה-7, ברובסקי פשוט לא יצא. בשעה טובה, המשחק נגמר 8-1, גריזמן קיבל את השחקן המצטיין, וכמובן ניצחנו את הדראפט הזה ולקחנו את הגמר. תשמע, לא יודע מי זה הבן אדם הזה, שדע לך אחי, וואלה, אתה אחד החונקים הגדולים שפגשתי, תודה רבה לך שלא יצאת, מעריך אותך, ויאללה, בואו נלך לחבילות. אז הנה זה, הפרסים של הארבע ניצחונות בדראפט, יש לנו פה שתי חבילות של רייר גולדפק וחבילה של 7500, כמה נהיה ספורטס, אולי תביאו לנו איזושהי פגיעה נחמדה ככה לקראת הטוטי. ספרדי, CAM. I don't know who is that, ברובסקי. יאללה, חבילה של רייר גולדפק, כמה נהיה? וואלה, נראה לי שיש פה פרומו. ספרדי, בלם. ריאל מדריד, זה כנראה בחורה נראה לי, נכון? אה לא, זה נאצ'ו, נאצ'ו 83. יאללה, חבילה האחרונה של רי גולדפק. הולנדי, CAM. אוקיי, זה ווקאוט 86, בחורה 86 ווקאוט, נכון? לא טועה. כן, 86 רוד. אוקיי, ניקח את זה ווקאוט, נייס לנו. טוב אז חבר'ה, זה היה הסרטון שלנו היום, מקווה מאוד שנהנתם, ואם נהנתם אל תשכחו לפרגן בלייק, לעקוב אחרי בכל הפלטפורמות האפשריות, יוטיוב, אינסטגרם, בטיק טוק, בכל מקום שאתם יכולים, אוהב אתכם, מקווה מאוד שנהנתם, ויאללה ביי.